ברוכות הבאות לגיל המעבר, הפודקאסט שמוציא את המנופאוזה מהארון. אני סלעית. אני הילה. ואנחנו כאן כדי לדבר על מה שעובר עלינו, הנשים, בפרק הכי משמעותי שלנו בחיים. בשיחת נשים, כנה ואישית, אנחנו עוסקות בכל מה שלא העזנו לדבר עליו עד היום. אנחנו מארחות את המומחיות המובילות בישראל כדי להפיג את הבלבול, להנגיש מידע אמין, ולהחליף את הסטיגמה בגאווה, לא עוד שתיקה, לא עוד בושה. הגיע הזמן לקחת אחריות על הבריאות שלנו, לחגוג את השלב הזה בחיים, ולעשות את זה יחד כקהילה. הצטרפו אלינו למסע אל המעבר, מעבר לסימפטומים ולמיתוסים, אל עבר הגרסה הכי טובה שלנו. המאני טיים שלנו. אוי. נוגה דיאנג'לי היא שחקנית, סטנדאפיסטית, אחת הנשים החכמות והמצחיקות שאני מכירה. את נוגה הגרתי בקבוצת ספורט, שהיינו שתינו מזיעות ומאוד מאוד מתוסכלות, קבוצה שהפכה למערכון, והיום הפכה לקבוצת חברות שנפגשות לעשות בעיקר מה שעושים, שהספורט אמור לשרוף אחרי זה, בקיצור אוכלות, שותות וצוחקות. נוגה היא בעיניי ובעיני רבות אחד מהקולות הכי חדים, מצחיקים ואמיצים בישראל, סטנדאפיסטית שממלאה אולמות, שחקנית שהופיעה במיליון סדרות, יוצרת תוכן דיגיטלי עם מיליוני צפיות ברשתות החברתיות, ובעיקר, אישה שלא מפחדת לדבר על הכל. איזה פתיח. היא מצליחה להגיד את כל מה שכולנו חושבות וחושבים, עם הומור שעוזר לזה להחליק קצת בגרון, חכמה, היא שנונה, פצצת אנרגיה, ופייפיה. מהפינות הקבועות שלה ברדיו, דרך המופע של הסיפורי גמורה, ועד הסרטונים הוויראליים שלה, נוגה מדברת על הכל. נשיות, הורות, זוגיות, סקס, הבעל, הילדים, וגם על החיים בישראל. היא אקטיביסטית, היא הראשונה לתרום את זמנה, את כישרונה למטרות טובות, אם זה מעמד האישה, עם מערכון האיקוני ביום האישה, אם זה להופעות בפני חיילים, אם זה בפני מפונים, היא תמיד שם להמתיק את המצב. נוגה מייצגת בעיניי דור של נשים שכבר לא מוכנות להתנצל על מי שהן, ואין טובה ממנה, אין טובה ממך מאמי, לעזור לנו לחשוב קצת אחרת על גיל המעבר. מאמי, אני בוכה פה, אני די, מה זה הפתיח הזה? תשלחי להורים שלי, תשלחי לכולם, אני רוצה שכולם... אשלח לאבא שלך. כן, וואי, ממש הרמת, איזה כיף לשמוע. ברוכה הבאה, נוגה. תודה. היי, הילה אהובתי, איזה פתיח ואיזה כיף לנו לעשות וידאו עם מישהי כמוך. אני ממש מתרגשת, כי אין לי מושג מה עושים בשיחת בנות שאמורה להיות כלילה ופשוטה, ולא עוסקת בשום דבר כבד. אז תלמדו אותי בבקשה להקליל. לא, קודם כל אין דבר כזה להקליל. אנחנו נדבר על הכי פח של הפח, פשוט בצורה שהיא יכולה גם... הילה כזאת בטבעי, הילה את אחת המצחיקות בעיניי. אני לא יודעת, אני חושבת שאני ונוגה הגענו למסקנה שאנחנו לא מכירות אחת את השנייה, אם אנחנו לא באיזה שהם נוזלים, או שיוצאים מאיתנו, או שנכנסים. בדיוק. אז אני לא יודעת לאן זה יזרום. לא, אנחנו לא מכירות בשעה הזאת, כאילו, סתם. בכלל, נכון, אוקיי. אבל יהיה בסדר. אז רגע, אבל אני רוצה גילוי נאות רגע. אז חברה, ואנחנו בדרך כלל שואלות נשים שבאות אלינו, איפה גיל המעבר פגש אותם. את נורא צעירה. מאוד. את עוד לא שם, ולכן הבאנו אותך בסיפור כיסוי, כדי שתסכימי לבוא. אחרי שבעצם פגשתי אותך במקרה, אנחנו באנו להרצות בכנס ליום האישה. לשכת עורכות הדין, מחוז תל אביב. כן. נרים להם 200 נשים, לא ידענו מי יושב בקהל, אבל ידענו מי עומדת על הבמה מולנו, בהפתעה. לא, אז אנחנו חשבנו בהתחלה שאנחנו אמורות להיות ההפוגה הקומית, ואז גילינו שאת פותחת את האירוע לשמחתנו. ושמעתי פעם ראשונה איך את מדברת בעצם על הנושא הזה של נשים והנשיות שלנו, ואז פתאום זה הקליק לי שאמרתי, זה בעצם, אנחנו חייבות להביא אותך כדי לדבר באמת על הפרספקטיבה הרחבה יותר של איך אנחנו מתייחסות לנשיות. אז כן, כי זה קטע ספציפי שדיברנו, לא, מה שאמרת שהתחבר, כן. זה קטע שאני כמובן מדברת על זה שגברים יודעים למתק את עצמם יותר טוב בהכל. אז גם הדברים הכי רופסים ועלובים בחייהם, הם הופכים אותם לביצים. האיבר הכי דוחה, הופך להיות האיבר שמסמל תעוזה, כוח ועוצמה. שזה אין יותר... אין יותר אישה עם ביצים מזה. כאילו... אז זה מיתוג. זה מיתוג, וזה גם תחושה שהם יודעים...
לדבר על כל מה שיש להם, וזה לא נראה כמו בעיות, כאילו, זה נראה כמו פשוט המצב, זה המצב. נכון, ואז הסיפור כיסוי שהבאנו אותך, זה היה שתעזרי לנו עם המיתוג. כן. אבל, כשדיברתי איתך לפני זה, את אמרת שהיה לך קצת... נראה לי שאם לא הייתי חברה שלך, היית מנפנפת אותנו ולא היית בה. בדיוק, אני רוצה להגיד שאני מקשיבה מאזינה קבועה של הפודקאסט, ואני פשוט, איך שהתחלתי להקשיב לו, הבנתי שאני כבר שם. וזה משהו שהוא מטורף היה מבחינתי, כי זה כאילו, פתאום הקשבתי, אמרתי, רגע, מדברים על תופעות שלפני המחזור שנהיות מוקצנות, וואו, אני כל כך שם, ואני... נולדת מוקצנת, מאמי. נולדתי מוקצנת לגמרי. אבל אני מרגישה בזמן האחרון שאני ממש כאילו שייקי. אני לא ישנה יותר, כאילו נגמר לי משהו בשינה נדפק לי. אני שותה אלכוהול, אני לא יכולה לישון, אני כזה זה, אני לא יכולה זה. היינו בשבת במפגש אצל אני הייתי צריכה לסגור את האירוע בשעה 12:00 כמו דלת, כי אמרתי, אם אני חוצה את השעה הזאת, אני לא ארדם, וזה מה שקרה לי. חצתה. זהו, ולא ישנתי כל הלילה, וגם הלילה אני באה אחרי לילה שלא זה, ואני פשוט במצוקה, כי אני אומרת, מה דפה קורה לי? ואז אני אומרת, אוקיי, כנראה זה, ואם לא הייתי מקשיבה לכן, ברמה כזאת אני אומרת, לא הייתי מקשיבה לכן, אף אחד לא מנגיש לי את הדבר הזה. אף אחד לא הייתי מנחשת בכלל, שיכול להיות שיש לי איזושהי תסמינים של... את בשכונה. שאני כבר מתחילה להגיע לאזורים. ואנחנו יכולות להסגיר את הגיל הצעיר שלך, נכון? בשביל להגיד כמה זה חשוב. כן, אני בת 42, שזה אומר שאנחנו... אנחנו מגדירות את הפודקאסט שלנו לגיל 40 וצפונה. דרך אגב, בסקר שעשו עכשיו בארצות הברית, אז מצאו שזה מתחיל בגילי 35. ככל שפשוט רמת המודעות עולה, אז גם בסקרים פתאום מבינים שהגיל יורד, כי נשים יותר מודעות ויודעות להעיד על זה. בדיוק. אבל אני לא אתן לך להתחמק, כי בהתחלה, שעשינו שיחת הכנה, שעשינו אותה בהליכה כדי להרגיש ששרפנו איזה קלוריה, את אמרת, לא יודעת, כאילו... לא התחשק לך לבוא לדבר בפודקאסט של גיל המעבר. שזה מבאס אותי לשבת בפודקאסט על גיל המעבר. אמרתי, תראי אותך, את נופלת בדיוק במה שהן מדברות עליו, בזה שאנחנו לא רוצות לדבר על זה ולהעיד על זה, כי אז נגיד כאילו, גיל המעבר. זה אנחנו כבר, הסכנות האלה. תנו לה קמפיין של חיתולים למבוגרים. יאללה, תקדמו. הציעו לנו דרך אגב. קיבלנו הצעה אטרקטיבית בנושא, כן. את אומרת כאילו, ואני כמו שאילה הקריאה בהתחלה ואמרה עליי, יש לי איזה מנגנון שברגע שאני מבינה שאני באיזה מקום שאני חובה אותו ולא דיברו עליו מספיק, אני נאחזת עמוק. ברבק. ברמות אבל, כאילו אני אומרת איך אני חושבת שאני בכלל מרגישה מרומה כאישה, שכל פעם אני מגיעה לאיזשהו שלב בחיים שלי, ואומרת, לא הכינו אותי. אם זה מדבר, כמובן על מחזור, שאת לא יודעת מה זה וזה וזה. בסדר, את נערה, את בת 14, את לא יודעת זה. הלכתי לבד לגינקולוג, לקחתי לבד גלולות בלי להתייעץ עם שלי, כי אף אחד לא באמת דיבר על זה וזה, ואתה אומר, טוב, יאללה, הייתי נערה, קדימה, התקדמנו. ואז אני מגיעה להפלות טבעיות שלא דוברו לפני עשור, שהיו לי כמה וכמה. ואת נכנסת בזה על האיסטר ולקטור. וגם יצאתי עם זה וזה. ואז מדברת על הורמונים אחרי לידה ודיכאונות אחרי לידה, שגם חוויתי הורמונים שטלטלו את נפשי ברמות מטורפות. ואז אני מדברת על בית חולים גם, להגיע לילד בבית חולים, שלא רואים אותך, ובגלל זה חוויתי אחרי הלידה האחרונה טלטלה נפשית, בעקבות חדר לידה שלא מותאם ללידה. את יודעת, את מחברת נקודות? ואז פתאום אני מגיעה לזה, ואני אומרת, אף אחד לא אמר לי שעכשיו זה מתחיל להגיע, ומה אני אמורה לעשות? את מחברת נקודות שאני חושבת שכמעט כל אישה שאני מכירה, אני בטח חוותה, ולא חיברתי ביניהן עד עכשיו. אני חושבת שגם שהקשבתו לך ביום האישה, בכנס, פתאום אמרתי, אני נורא עסוקה עכשיו בגיל המעבר, איך עושים לנו את זה בגיל המעבר? לא? ופתאום שדיברת, אמרתי, לא, סליחה, זה התחיל בברזייה בבית ספר. הסיפור הזה שאנחנו, רגע, קודם כל, זה לא עושים לנו, זה אנחנו גם משתתפות, שאנחנו לא מדברות על ההורמונים שלנו, על הנשיות שלנו, ומחביאות אותה מגיל נורא צעיר. בדיוק, אבל זה בדיוק המסר, תסתירו את זה.
תסתירו. אז בואי נדבר על זה קצת. דיברו איתנו על להסתיר את האמוציות שלנו, ואת היסטרית תרגעי, ומחזור, תחלישי, תשקיטי, פדים, איך אנחנו מעבירות, זה הקטע שלי, מעבירות פדים כמו עסקת סמים מפוקפקת, אנחנו לא נגיד, בואי, אחותי מצחה טמפון, מי גמורה, מי זה, לא, אנחנו... תביא. איך גבר היה מעביר טמפון לדעתך? מה זה, הוא היה, זה היה... מעלה סטורי. תראה איזה טמפון גדול יש לי. ראית את הטמפון הגדול שלי? אני כבר במקס. דחפתי אותו. כאילו, הם היו הופכים את זה בוודאות למשהו מנורמל. מה זה מנורמל? זה הם. אם זה הם, זה רגיל. זה העולם. זה העולם. אני לא אבוא, נגיד, לפגישה, ייכנס ברבק בכולם ויגיד... כן, אני לפני מחזור, אז תסלחו לי, כאילו, נכון? תגידי, את תעשי הכל כדי לא להראות שעברת משהו שאת גמורה, שלא ישן, תעשי הכל בשביל לתת את זה, להעיף את זה. זה לא קרה, אני רגיל. כדי להיות חלק, כאילו, כן, חס וחלילה. מהסטרים הגברי. כן, שזה לא יראה בחיים שלהם, באמת, רגע, חוץ מהמיתוג, אין עליות וירידות כמו שיש אצלנו. אני חושבת שהסיפור של ההורמונים, פה שאנחנו דנות בו כל כך הרבה, מעצב את החיים שלנו, מרגע ההתבגרות שלנו. ממש. אז עכשיו, איך מנרמלים את זה? ממש. זה בדיוק מה שדיברנו על זה, שפתאום את מבינה את התמונה השלמה. זה לא בגיל 40 קורה איתך משהו, זה התחיל מהבנות שלנו, בנות ה-10-12 שמתחילות משהו שם קורה, רגשית, אמוציונלית, ואנחנו נורא מפחדים מזה, וכאילו אני גם אומרת את זה בסטנדאפ, על הקטע שאני מסבירה לגברים, מה זה ההורמונליות הזאת? אנחנו הורמונליות. אולי תעזרי לנו באמת להסביר לגברים מה זה הורמונליות. אז אני אומרת, אנחנו מדובר בהורמון שהוא קואוצ'ר רע. כמו הקואוצ'רים בטיקטוק האלה, שאומרים לך, כאילו, מרגישה, מי שלא קמה ב5 בוקר, עדיף שלה תקומי, הפסה, כאילו כזה, לחשנית רעה, שפעם בחודש אומר לך, כאילו, פתאום כזה, צאי מכל הקבוצות וואטסאפ עכשיו, אני לא צריכה אותך. זה מסוגל לך, זה מסוגל לך. גומרים אותך, הם גומרים לך את האנרגיות, תעופי משם, כאילו, באמצע הלילה סתם, את באה לשתות כוס מים, את רואה את הכפית, כי היא בנוטלה, חסל. אמצע פגישה חשובה, את בטוחה שאת באה, ואת אומרת, זהו, אני הולכת להביא אותה, הוא לוחש לך כזה, יופי, כל הכבוד, ועכשיו, ליב קוט, כאילו, זו שערה רגשית שאנחנו חייבות להתייחס אליה. יש מישהי בארצות הברית שעושה מערכונים עם פרי, כאילו פרי מנופאוזה זה הדמות שבאה אליה. וואי, אני חייבת שתשלחי אני אשלח לך, אבל כנראה שהדמות הזאת היא לא מוצאה לכבוד גיל המאמר, את אומרת, היא בעצם הקואוצ'רית הרעה שלנו. כן, זה לאורך... זה הכל הזה כשאת הורמונלית, ושאת מרגישה משובשת לפעמים, ואת אומרת, מה יש לי? אבל למה זה משובשת? אנחנו הורמונליות נקודה, כל חודש דרך אגב. לא, כי בתפיסה שלנו, זה שיבוש שאנחנו צריכות איכשהו to live through, בלי שישימו לב. אנחנו לא משובשות. זה המחזוריות שלנו שמייצרת את העולם הזה. את יודעת אילולא המחזוריות הזה, העולם לא היה קיים. אם היינו מדברות, כמו שאנחנו יותר מהאחוזים מהאוכלוסייה, והעולם היה מדבר כזה, היינו פותחות רדיו, סתם, אני משודרת בגלי צהל, אז אם אני משודרת עם גבר, אני לא אדבר איתו על זה שאני בימים כאלה וכאלה, כי אני גם מחזור, אבל מספיק ששידרתי מול אישה, מיד פתחנו את זה, כאילו, ועם ישראל שומע, כן, עם ישראל, בשעה 2 בצהריים ישמע, שנשים היום מסתובבות בינינו, רחמנא ליצלן, עם איזושהי סיטואציה. שזה אבל גם, כאילו, טוב, פתטי, אבל זה גם התקדמות. לפחות שהאישה בצד השני, אז את מדברת על זה. נכון, אבל אני בטוחה, בדיוק מה שחידת לי, כי פתאום קלטתי, שאם זה היה שיח רגיל, של מצב רגיל, כאילו של משהו שקורה בעולם, אז היו מדברים אותו בתחילת פגישה. נכון. אני זוכרת איך את ומה את עכשיו, איך את היום בזה, ואיפה זה פוגש לך היום המצב הרגשי הנפשי שלך, ההורמונל שלך, איך את מרגישה, זה היה לזה מקום וביטוי. אני זוכרת שבאתי לשיחה על תנאים של חוזה שלי, שזה כבר היה חוצפה, כי מה פתאום? יש לך תנאים, לא, מה פתאום את פותחת את התנאים? כאילו, מי את? ואני מדברת כמו שאני מדברת, וזה שמולי אומר לי, תראי, לטוב ולרע, אני לא בן אדם רגשי. לא. ואז אמרתי, אוקיי, ולטוב ולרע, אני בן אדם רגשי. בוא רק נסכם שזה פשוט הבדל בינינו, ולא משהו טוב ומשהו רע. ובוא נסכם שאחת הסיבות שאנשים הולכים אחריי, ושהקמתי עסק כמו שהקמתי, ואתה רשמת לי צ'ק בגינו, זה
מי שאני, ואני רגשית. אז זה לא דבר פחות טוב. אני יכולה לעשות סטנדינג אוביישן על המונולוג הזה? אוקיי. אני באמת חושבת... מה זה סטנדינג אוביישן? את יכולה. זה כואב? אוקיי. זה לא קלאפינג, זה לא כאילו סלאפינג, זה לא סלאפינג, זה סטנדינג. אוקיי. זה בלי צלקות. כי יש בזה משהו שזה בדיוק הדבר הזה, שהרגשיות הזאת תמיד מקום שאנחנו מרגישות נורא קטנות ומתנצלות עליו, במקום להגיד... אבל זה הכוח שלנו. רוצות את ה-5 סנט שלי על הדבר? בוודאי. אז הייתי סמנכ"לית שיווק בארגון גדול, ולקח אותי ראש הארגון. באיזה עדה. לא חשוב באיזה עדה, ולא חשוב מאיזה ארגון, לא נשמיץ. לקח אותי ראש הארגון לשיחת משוב שנתית, והוא אמר לי, האמת, את מנהלת לא טובה. אמרתי לו, אוקיי, בוא נשים רגע את הנתונים על השולחן, אתה לא מרוצה מהנתונים העסקיים, כי היינו במצב כזה, היום אנחנו במצב הרבה יותר טוב, אז משהו לא בסדר? הוא אומר לי, לא, זה מצוין. והלקוחות הפנימיים בארגון, שלהם אני נותנת שירותים, מישהו מתלונן, משהו לא בסדר, לא, כולם מרוצים, הכל בסדר. יש משהו שאמרתי, עשיתי מול הדירקטוריון, והמצגת שעשיתי לא מזמן, אמר לי, לא, הם היו מאוד התפעלו ממך. הבעיה היא רק שלי. אז הוא אומר לי, את לא מנהלת את האנשים שלך. אמרתי לו, מה זאת אומרת לא מנהלת את האנשים שלי? הוא אומר, הצוות שלך, את לא מנהלת אותם. את לא מנהלת אותם. את לא רודה בהם, בסגנון הגברי. את לא גבר. את לא גבר. זה היה כל זה. נורא מעליב. אז בדומה לך אמרתי לו, בוא נחליט שיש סגנונות ניהול ושלי קצת שונה משלך. והוא הסתכל עליי בעיניים תמהות. הוא באמת, אי אפשר היה לשכנע אותו שאני מנהלת טובה. שאת מנהלת שהסגנון שלך, אני מכירה אותך, מאוד להיות מנטורית, מאוד לאפשר, מאוד לא מנהלת, ממש לא מנהלת. אווירה של קבוצה שעובדת ממוטיבציה שהיא אחרת לחלוטין, רגשית אגב מאוד, וזה לא דיבר בשפה הגברית, אז את לא מנהלת. אז אני חושבת שזה כל כך... וגם את זה המציאו לנו מה זה לנהל. מי המציא איך זה לנהל? תכתבי לצ'אט GPT עכשיו, בסדר? תעשה לי תמונה של CEO. לא ישים שם אישה בתוך מעגל מנחה, הוא ישים גבר, לבוש בחליפה עם פרצוף קצת, כאילו גם מה שאנחנו תופסים, זה גם כן משהו שחשבתי עליו, הלכתי להרצות בשבוע הנערה, וניסיתי לחשוב מה אני רוצה להגיד. ושאלתי גם את הבן שלי וחברות, חברות שלו חלילה לא יהרוג אותי, הבן שלי וחברים שלו ובנות שבמקרה הגיעו הביתה והן לא קשורות אליו בשום צורה, ושאלתי גם חברות שלי ואנשים שמכירים אותי ואמרו לי, את חייבת לדבר על זה שאת בן אדם שתמיד היה לך ביטחון ולפעול מביטחון, ואמרתי, אני לא תופסת מעצמי בן אדם מביטחון, מסתכלים עליי, נו די, לא קונים את זה, ואז אמרתי, רגע, כי מה זה ביטחון נתפס גם בעיניי כאיזה משהו שזה מישהו שתמיד יודע מה צריך לעשות, ושהוא לא פוחד מכלום. והוא לא מרגיש. בלשון גבר, ואני, יש לי מלא פחדים ומלא חוסר ביטחון, אבל בכל זאת עשיתי דברים, אז כנראה שיש לי ביטחון, הוא פשוט נראה אחרת מאיך שגרמו לנו לחשוב שנראה ביטחון, או איך שגרמו לנו לחשוב שנראה ניהול, מנהיגות וכו'. אז כאילו אין לנו מודלים, אז המודל הוא תמיד להתאים את עצמנו למודל ההוא, ואנחנו, וזה מה שירד לי לסימון כשאת דיברת, אני קודם כל חייבת להגיד על נוגה משהו, כאילו לא הרמתי לה מספיק. די, לא. לא, אבל אני חייבת להגיד משהו, כי בעיניי, קודם כל להיות אישה בעולמות הסטנדאפ, לא קל, אין הרבה גם. אגב, אין כמעט סטנדאפיסטיות, שזה גם עניין. לא, אי אפשר כבר להגיד את המשפט. אבל יש מעט יותר, פחות. ברור שבאחוזים יש פחות, כמו שיש באחוזים פחות מנהלות, וכל הדבר הזה של נשים שלוקחות חלק ועומדות ב... כן, ברור, איפה שמשלמים כמובן. אנחנו נמצא עוד שנייה, יקחו עובדים זרים כדי שיעמדו את הילדים. יעמדו את ה... כן, בדיוק, ואחרי זה נתפלא איך הם לא מוצאים ציונים בחשבון, הם פשוט יודעים להוציא ויזה, כי אולי הם... לא, באמת, אבל זה בדיוק מה שמצופה, מנשים להיות בעמדות הטיפוליות, המכילות, עם הילדים, אבל לעמוד על במה עכשיו שעה, שכולם יסתמו את הפה וישמעו רק אותי, וגם אני אצחיק אותם על הדרך, וגם אני אגיד מה שאני חושבת. גם מה צריך? כי אני אומרת, זהו, זה אחד הדברים שכאילו, ניסיתי להרים לך ואת עוצרת אותי, שזה לא יפה. סליחה, נכון. זאת אומרת, שני דברים בעיניי צריכים לקרות. אחד, את צריכה להיות מישהי שיש לה איזשהו קול, שהוא לא קול נשי חמוד כזה, אמפתי, נעים, כי אתה לא יכול להצחיק בנעים. נכון. זה לא נעים, כאילו זה, מה זה להצחיק בסוף? זה דקירה בבטן. נוגע, נכון? את צריכה להיות כאילו מאוד... והדבר השני שבעיניי זה איך שנשים עושות דברים אחרת, וזה איך שאת עושה דברים אחרת. ההומור שלך, הוא לא יכול להיות סתם
גסות. כן. כאילו יש בו חוכמה, והיכולת לקחת סיטואציה, ומכל הסיטואציה לפזר את הכל, וכזה למצוא את הניואנס הקטן הזה שהופך את הדבר, כן. זאת חוכמה כל כך גדולה בחיים. ואז שאת דיברת, אמרתי, אני מבינה, אנחנו חלק מהסיפור, אנחנו כנשים משתתפות בסיפור ההסתרה, ואחרי זה, כשאין לגיטימציה להביא תכונה נשית למקום העבודה, או שאין זה, אנחנו היינו חלק אנחנו אנשים מה שנקרא משתתפות בסיפור ההסתרה, ואז מתפלאות שאין מקום לקול שלנו. נכון. אז אנחנו צריכות לכתוב את הסיפור מחדש? לגמרי. גם לכתוב את הסיפור מחדש, וגם לחנך מחדש. כי אני, למשל, כשאני היום מזמינה אנשים להופעה שלי, אני כבר אומרת לה, סתם לא עוקבות וזה, אני אומרת, תביאו בני זוג, תביאו את הבני זוג שלכם, אני מתה על זה שאתם באות עם החברות שלכם, ואין כמו אולם של נשים. וואי, אבל אני מרגישה, חולה עלייך, את יודעת. אני מרגישה שחשוב לי שגברים ישמעו אותי. נכון. חשוב לי, ואני גם אומרת בהופעה, אני אומרת מי באה עם חברה, והן מרימות, וואו, מפגרות? אתם הולכות לטיפול זוגי עם חברה? כל אחד תביא גבר איתה. אני משמיעה את סתם גבר מהרחוב. אני משמיעה את הקול שלכן, כדי שהם יבינו סוף סוף מה קורה, בניואנסים הכי קטנים של החיים, ברגשות, בתחושות, בדינמיקות, ואתם לא מביאות כאילו, אתם באות לטיפול זוגי עם חברה? וואי, ידעתי, יום האישה הבא, פשוט צריך למלא אולם בגברים. אבל זה בדיוק העניין. כי אני אומרת, הרי, יש נוגה מערכון נורא מצחיק, שהיא עשתה ליום האישה פעם, שיש כזה, היא פוגשת עוד, כאילו, מאוד עסוקה ביום האישה, כי אז מזמינים את כל האומניות, ואז שאני מגיעה לאיזה ארגון כזה, מהר לדפוק את הקופה, כמו שהאומנים עושים ביום העצמאות, אז כאילו, זה, אז היא פוגשת עוד איזה סטנדאפיסטית, שהיא בארון שם משנה שעברה סגורה, כאילו מוציאים אותה מהארון לקראת יום האישה, ואז פתאום כאילו, כן, בטח נרים לנשים, הנה מצאנו סטנדאפיסטית אישה, סימנו וי, ביי תחזרי לארון, נפגש שנה הבאה. אני קוראת שאני שכחתי מהפאנץ' הזה, אני בטוחה שתגידי משהו אחר, זה קורע, זה בול זה, ואני גם, שוב, תמיד אומרים את זה, זה נורא קלישאתי להגיד, אבל אני אגיד את זה, כי לשמוע גבר, נותן את זווית המבט שלו, זה לא זווית מבט, זה לשמוע גבר מדבר על החיים. זה לשמוע את החיים. לשמוע את החיים. את תלכי למופע סטנדאפ, את תשמעי הרצאה של גבר, את תלכי לשמוע גברים, כי ככה הם מדברים. אבל אם תשמעי אישה, אז היא מביאה את הזווית. את הנישה. המיוחדת שלה, הנישתית הזאת שהיא יותר מכמות האוכלוסייה, אנחנו נמצאות פה יותר מכם, זה נשמע כזה, אז כן, צריך לחנך מחדש, לשמוע מה זה להיות אנחנו, קודם כל. אז את התחבאת קודם מזה שאת גם קצת התבאסת לבוא לדבר בפודקאסט של גיל מעבר, אנחנו מרגישות את זה דרך אגב, הרבה פעמים שאנחנו מחפשות נשות מקצוע, נגיד חיפשנו על מיניות, מאוד קשה למצוא מישהו שמדברת על מיניות בגיל המעבר, כולל אם היא סקסולוגית, יועצת מינית, בגיל המעבר בעצמה, אני לא מתמחה בזה. אני בשוק, כי כאילו, אם אנחנו אומרים שגיל מעבר זה מתחיל מגיל 40 פלוס, אין לך זה לא הגיל שאנחנו מפסיקות לעשות סקס עם הבעלים? אז זה צריך לדבר, לא? אבל כאילו... לא, אבל הסיפור זה המיתוג. אנחנו לא רוצות להיות שייכות, גם לא כנשות מקצוע, לא אנחנו כבר כמובן מפצחות את זה, אבל נשות מקצוע לא רוצות להיות מזוהות כמטפלות בקשישות. ענת הראל אמרה, הרי בפודקאסט אצלנו שהתחילה את התוכנית, מיי פריים שהיא עושה, שהיא נהדרת, אז בהתחלה היא חשבה להביא פרזנטורית. למרות שהיא הגיעה לתוכנית הזאת בגלל שהיא הגיעה לזה, אבל היא אמרה, אני מתפרנסת מאיך שאני נראית, אני מתפרנסת חסויות, איך זה יהיה להיות הפרונט של זה, ואנחנו ממש מרגישות את זה, שנשים לא רוצות לקחת את המקום הזה, וכשאת דיברת, אמרתי, אנחנו מתחילות כבר לפני זה, פשוט לא לקחת את מקומנו כנשים. כל כך רגילות להסתיר את זה, עכשיו בטח שעכשיו, גיל המעבר זה פשוט הפיק של זה, כאילו זה גם אישה, גם סקנה, גם אובר דאיל, גם לא רלוונטית, כאילו כל הדבר הזה. זה שיא הלא רלוונטיות, בוא נקרא לזה ככה. אם לפני זה פחדנו להיות לא רלוונטיות ויכולנו להסתיר את זה, התגשמות כל הפחדים. אי אפשר להסתיר את זה יותר. בגלל זה אני ממש, זה בוער ביותר באיזה רמה. הדבר הזה שאנחנו, זה אי אפשר לתת לזה יד, אי אפשר, באמת. אז מה עושות? קודם כל, רגע, אני רוצה שתספרי לי את מה שסיפרת יש לכם מידע מוקדם, אני כאן שומעת בהרצאה. רגע, סליחה, את גם היית בהרצאה הזאת, בסטנד, שדיברת, אם לגברים היה מחזור, איך זה היה נראה במקום העבודה.
אז קודם כל, הם היו לוקחים קצבת נכות, בוודאות. כי יש להם, הם מדממים אחת לחודש. דם, מסוכן. זה מצב בריאותי לכל דבר, צריך לקבל כסף. ודבר שני, אני מדמיינת את זה שהם היו נכנסים, זאת אומרת, זה היה יום שהם קיבלו במחזור, זה יהיה יום. הם יכנסו למשרד, זה יהיה לאונג'ים כאלה, לאונג' של מחזור כזה, כל הגברים שבמחזור הם כרגע, הם בחדר שלהם, הם במחזור שלהם עכשיו, חבר'ה, תנו להם. בסיגרים ובזה של המחזור. אני מדמם, יושבים שם כזה, מקבלים מלא פסיליטיז ושייקים ודברים, וכאילו, וכמובן מלצריות רק משרתות אותם, כי הם צריכות הם מייצרים חיים, הם מייצרים את האנושות, בזכותם, אנחנו פה. לא רק דפקו מסמר, הם ממש... לא נקדש את הגבר הזה שעכשיו, זה הפרטיליטי שלו, הפוריות שלו בעיצומה, זה לא זה, והם היו בטח עושים מעגלים גם כמובן, תחרויות, טורנירים, של הפד המדמם. כמובן, וזה היה כאילו, בוא, איזה יום אתה של המחזור, וכאילו, מי שביום 2 מול יום 2, כי יום 2 זה היום הכי חזק של המחזור, אז היה טורנירים, היה טבלות, כאילו... KPIs. באיזה יום שלו, ואנחנו עושים כאילו זה, והוא מוביל בדרגת הדימום, וכזה וכזה. והיה שם, הם היו... הם עושים את זה טוב. מה הם מפתחים כדי שיהיה להם נוח יותר להסתובב בעולם במחזור? מה אתן חושבות? כי אנחנו טמפון, כוסיות, whatever. אני חושבת שאם זה היה הפוך, דרך אגב, סרט צרפתי נורא מצחיק, של גבר נורא שוביניסטי, שמקבל מכה ברחוב, כאילו כזה, ומגיע לעולם שבו המין הנשי הפך להיות המין החזק. כלומר, רואים שם נשים שמסתובבות נגיד בלי חולצה, והגברים הולכים עם חזיות וזה, ומחזיקים את זה, וגברים מורידים את השיער, וזה. והוא גבר הכי כזה, מיזוגן כזה מסתובב שם, ואז הוא קולט כאילו את היתרון שלו גם בעולם הזה, כי שם התפתחו גברים סיסיס, והוא המאצ'ו הזה כאילו שהוא מדבר עם אנשים עם ביצים, מה שנקרא. ואז הוא לא רוצה לחזור, כי בהתחלה הוא בשוק, כאילו, הוא אומר, לקחו לנו את כל הזכויות, אנחנו כבר לא יכולים להסתובב ככה זה, אנחנו לא יכולים לשלוף את הבולבול, להשתין באמצע הרחוב, אנחנו, זה כאילו, אין לנו את הזכויות, אנחנו לא יכולים להיות עם כמה אנשים במקביל, כאילו, ואז הוא מבין את היתרון שלו, והוא רוצה להישאר שם, ומתעורר, והכל היה חלם וזה. אבל אני חושבת שלשאלתך, איך הם היו עושים את זה, אני חושבת שזה היה הדבר, ואנחנו היינו חושבות איך להתאים את עצמנו לעולם שיש בו מחזור. כנראה. כן. מה נעשה ביום הזה שהם עלולים להיכנס בנו, וכאילו, וזה מגיע לנו, כי הם מייצרים את ה... כן, הם עובדים על קיום האנושות. תשמעו, זה באמת, קודם כל זה לדבר על זה, זה ממש חשוב, כאילו, להשמיע את זה. בוא נסתכל רגע על גיל המעבר. אני יכולה לראות היום, כאילו, גברים מגיעים לאנדופאוזה שלהם, כן, יורד להם הטסטוסטרון, ועולה השומן הבטני. אנחנו נאבקות, זו עושה 5 פעמים בשבוע ספורט, מחזיקה חזק, כל גרם סוכר שנכנס לגוף, והם מתרווחים להם ברחוב עם הבטן ההולכת ותופחת. בסדר, גם לא הורידו שערות בגב שונים. ומודל היופי, זה בדיוק העניין, שדורש מאיתנו, עם השנים עוד יותר, אין איבר שלא נדרש. לעבור תיקון. שלא נדרש מאיתנו, הכל. הגובה שלך תעמדי על עקבים, בזה תמצקי, תעשי, תסתירי, תביא. וואי, אני זוכרת שהלכתי לעשות פעם ראשונה כאילו לייזר למטה. למטה, כמו שאמרה רופאה, למטה. שלא לומר, בפות. ואז בשלב, אני חושבת שסיפרתי לך, ואז בשלב, היא אומרת לי, טוב, תרימי רגליים, וכאילו שם בחור שלה, ואני אומרת לה, זה לא לגיטימי שיהיה לנו שיער בשום מקום, מתי זה נהיה? אמרת לי, לא חייבים גם שאמרת לה, מה, למה? זה נורא כואב. הייתי בהלם, אמרתי, הרגשתי כאילו ישנתי דור, כאילו, כי בדור שלי לא עשו את זה, ושהתעוררתי, כאילו, היה בו איזה סטנדרט שאני לא בטוחה שאני יכולה להדביק אותו, גם שם, במקום הזה, כאילו, מה? סטנדרט שאני לא בטוחה שאני יכולה להסיר אותו. להסיר אותו כבר. כאילו, תניחו לי כבר, תנו לנו לזה. די, כן. אפרופו, אז במודל היופי הזה, אז כאילו את מרגישה, נגיד, את מהממת, ואת גם, את יודעת, הגוף שלך והפנים שלך. לא, אבל הנה, אני גם מדברת על עניין של הבוטוקס, וגם סיפרתי לכם, בדיוק הגעתי לפה וסיפרתי, שחלמתי הלילה שאני עושה, שאני מסכימה לעשות, אלרונית פה, בזה שכמובן, גם יש לי זה שסיפרתי שהייתי רופאת עור, והיא מראה לי תמונות שלפני ואחרי של נשים, קודם כל לא ידעתי מה לפני ומה אחרי, שזה הכי מטריד. נכון. זאת אומרת, פעם גם היו כותבות לפני אחרי וכותבות 30 מזרקים, ואתה אומר, איפה? איפה? אז זה, ואז היא אומרת לי, את רואה, כל האזור הזה כבר לא איתנו. rest in peace. המינוח, כבר לא איתנו? לא אומייגאד. לא איתנו, אני אומרת, רואה, פה לא איתנו, וגם פה
כבר לא איתנו. לא, גילוי נאות, אני מסתכלת על הפנים שלה ואני מנסה להבין את האירוע, כאילו... אני הלכתי פעם ראשונה לעשות בוטוקס בגיל 40, האמת היא שבדיעבד, לא למקום הנכון, כן? והייתי בטוחה שהיא תבוא ותגיד לי, את לא צריכה. כן. כאילו שהיא תבוא ודרך, שהיא שמה אותי באיזה מכשיר מיוחד. מה זה מכשיר? מראה לא מראה, מראה עם אולטרה סגול כזה, שבואי, כאילו, הוא בר נראה, והוא מצלמת לי את זה, והיא אומרת לי, זה מראה את כל מה שגם יהיה. וואו. כן, ואז היא כאילו, לא רק שהיא לא אמרה לי שאני לא צריכה, היא בנתה תוכנית, כאילו, לעשור של כל מה שאני אצטרך. וזה כאילו מין סטנדרט כזה, כן, כאילו, את צריכה כבר להתחיל בגיל 20, את באיחור, דרך אגב. אני באיחור. את ממש באיחור. את כבר לא איתנו. אני לא איתנו לגמרי, אז בחלום חלמתי שהם ממלאים לי פה, ואני מתחילה לצרוח עליהם, כי הם עשו יותר מדי, והיה לנו הסכם שהם לא עשו יותר מדי, ואז זה דפק לי את החיוך. עכשיו, אם יש דבר, אני לא ידעתי שזה הפחד שלי. וואי. אני בחיים לא, אני נשבעת לכם שבשום סצנריו של טיפולים, אמרתי, החיוך שלי לא ילקח ממני, החיוך, שהוא הולך עד לפה, החיוך. בחלום, אני חייכתי, וזה היה ככה. זה היה ככה. וואי. והגבות לא זזו. והגבות לא זזו. איזה אימא. אמרתי, איזה פחד, כאילו, הפרצוף שלי השתנה, וזהו, חלמתי וקיבלתי את המסר, אני לא אעשה, אני לא אעשה. די, אל תגידי, לא תעשי, אבל זה בסדר, אבל אפשר לעשות, אבל אני רק אומרת, יש שם איזה משהו, אסור לנו להתבגר, ולכן אנחנו גם לא רוצות להיות מזוהות עם זה, לא? נכון, גם לא רוצות להיות מזוהות עם זה, וגם אני אגיד סתם בפילאטיס עכשיו, אני עם כל הבנות 30-יות האלה, ואני כאילו עצבנית על זה שלא חם להם. אפשר מזגן? אני כבר מראש כאילו, למה אפשר... אני מושיבים אותי תמיד בפינה, מתחת למזגן, איפה שאף אחד לא רוצה להיות, בחושך, שם אני עושה ספורט. ואני ישר רואה את זה שמסתכלות כזה. מסתכלות... את יודעת שככה אני גיליתי לגיל המעבר, כי הייתי בפילאטיס, וכל הזמן הייתי רבה עם המורה. ואז כבר חילקנו את החדר לשתיים, והייתי אלה שכאילו, שרוצות קור ואלה שזה, והיא כל הזמן, כאילו, הגוף צריך להתחמם, את לא רואה שהגוף שלי מתחמם חם. ואז שגיליתי, גיל המעבר, אמרת לה, תקשיבי, את עשית לי פה גזלייטינג, זה רפואי, זה קורה, זה דבר אמיתי. את כאילו סתם שנה אנחנו רבות על המזגן, למה? ממש. למה? תני לי לעשות פילאטיס. אני מזיעה כאילו אני באמצע שיעור ספינינג, לא נעים, לא נעים, גם אחרי זה, השפריצר הקטן הזה, זה לא מספיק כדי לנקות את המיטה. ניקוי יבש. לכו את זה כאילו לקרווש. זה ממש גזלייטינג, כי היא אומרת כאילו, צריך להזיע, מה לא הבנתי, ואני אומרת, באתי מזיעה. אנחנו רק בנשימה של תחילת השיעור, אני כבר חם לי. אני כבר הזעתי בבית. אני לא בטוב, די. אז כאילו, אני מרגישה, אני כבר יש לי את הדבר הזה, וזה כבר קורה לי, התפקששות השינה והתפקששות החיים באופן כללי, וזה כבר לא יותר אומרת, אוקיי, זה אולי תמיד היה ככה, אבל... לא, זה נכון, דרך אגב, אנחנו לא ישנות שנים בהתחלה, את יודעת, לא ישנה הריונות, ילדים קטנים, אז אנחנו רגילות לא לישון, זה סוג של סופר פאוור, אז כמות הפעמים, הרי, מכחישות, יש, נגיד, 80% מאיתנו מכחישות לפחות 3, 4, 5, 10 שנים, יש כאלה שגם אחרי שהם עושות פודקאסט בנושא ממשיכות להכחיש, והדבר שאני הכי שומעת, אני עוד לא שמה, גם את אמרת לי את זה עכשיו בקפה, כן, קצת השינה פחות, אבל אני עוד לא שמה, לא, השינה זה אחד הסימפטומים, בואי, כאילו זה, אבל קשה לשים לב. אני רוצה אבל שיגידו לי, כאילו, מה אני צריכה, מה אנחנו רוצות? את בגיל, התחלת את טרום גיל המעבר. לא, אני באמת שואלת מה צריכה, כתובות אש? לא, אני רוצה שנייה לדבר לכל אנשים, שלא רוצות לשמוע. אוקיי. ולהגיד לכם, מה אתם רוצות? להרגיש תפוקות? ללכת ולהסתובב בתחושה שאתם תפוקות, שאתם הולכות לפסיכיאטרית עכשיו, אמרתי, טוב, אני עכשיו, זה שיחה שבוקר ניהלתי, אמרתי, אמרתי, שנשים בגילאים האלה מקבלות הרבה יותר תרופות אנטי-דיכאוניות מאשר הורמונים, שבעצם... זה מה שאני אומרת, מה את רוצה? את רוצה ללכת לפסיכיאטרים שיבחנו לך דיכאונות, אולי את לא בדיכאון, את סתם חיה בישראל, בגיל המעבר. עכשיו, כאילו, בנימה רצינית. אני חושבת שמה שנשים רוצות זה להעלים את זה, והדרך להעלים את זה זה להכחיש את זה. זה כאילו, בוא ניקח, יש את השערה ההורמונלית, בוא נשטיח אותה, בוא נעשה אותה כמה, נכווץ כמה שיותר את הדברים, ונתעלם מהם, ולא ניתן להם מקום. אני חושבת שאם את לא רוצה לדעת משהו, את לא תדעי אותו, גם אם אני אעמוד לך שם כתובות אש. אבל זה כמו שאימא שלי היום, אני שהקשבתי לפודקאסט, ישר באתי לאמא שלי, אמרתי, טוב, דברי אליי, מה מחכה לי? מה היה לך? מה היא אמרה? כלום. לא היה לי כלום. כן, כלום. אמא שלי,
בת כמעט 80, הקשיבה לפודקאסט, ואז אמרה לי, עכשיו אני מבינה מלא דברים. נראה לך שזה מאוחר מדי להתחיל בטיפול ההורמונלי, או שאני יכולה? גדול. אמא שלי גם כן, אבל... זה גם היה דור שהפחידו אותם על ההורמונים. נכון, אמא שלי דרך אגב מסתבר לקחה הורמונים, ונפלה על איזו רופאה אחת שלא נבהלה מהזה, והיא לקחה הורמונים עד היום. עכשיו שהיה לה את הכתבה לאישה, אז היא כמובן, במהדורה המודפסת, חיכתה שכל החברות שלה שמכירות אותי מגיל 0 יגיעו, וישבו ואוקיי, זה. ואז הם התחילו לדבר ביניהם, איך היה להן. לא דיברו על זה אז. אשכרה. הם לא דיברו על זה אז, ופתאום זה כאילו גם נותן להם לצאת מהארון. אז אני חושבת שיש משהו בהיבט של רגע, כאילו, בואו, let's own it. כן. כאילו, מה? כאילו, אנחנו יכולות, כמו שהגדרנו מחדש את מה מתאים לנו מבחינת מתי אנחנו יולדות, איך אנחנו יולדות. אמרתי בהרצאה שלי, בואו, אנחנו הדור שאמר שלהיות רווקה בת 30, זה לא אוי אוי אוי, זה Sex in the City. אנחנו הדור שהביא את האישה הראשונה בקורס טייס, ואנחנו הדור שאמר מיטו ודי להטרדה מינית כחלק אינהרנטי במסלול הקידום. אנחנו יכולות גם לשנות את הנרטיב לגבי הדבר הזה, במקום להכחיש אותו, פשוט to own it, לשנות את הסיפור שלנו. קודם כל, אוקיי, בואו נעשה עבודת מיתוג רגע. יאללה, כן. יאללה. לא, קודם כל בואו נחשוב שנייה. אוקיי? מה עושים במיתוג? לוקחים את הדבר הכי הקטן, הכי זניח שהוא טוב בסיטואציה, מעצימים אותו בטירוף, אוקיי? יפה. מה אני גיליתי? דרך הפודקאסט המדהים שלך. זה שכל הדבר לגמרי, זה שמה שקורה זה שבאופן טבעי האסטרוגן יורד, ההורמון שכולו נועד להיות מוגבר בשנים שאנחנו צריכות לעשות קהילה והכלה ואמפתיה ולרצות, המון תחושת ריצוי, המון לרצות את כולם, האסטרוגן יורד, אנחנו מתחילות כאילו to fuck it. רגע, ואז יש נקודה, גם הטסטסטרון שלנו, אבל יש נקודה שפתאום הטסטסטרון שלנו, שזה תראו כמה דיממתי, זה פתאום הוא יותר גבוה מהאסטרוגן. אנחנו נהיות קצת גבר. קצת גבר. שחושב על עצמו, שלא אכפת לו, שמציב גבולות. עכשיו אני, fuck it, אני אומר מה שאני רוצה, אני עושה מה שאני רוצה, העולם הזה צריך להתאים אליי. בדיוק. אני יכולה לומר שאני שומעת מלא נשים שאומרות לי, באמת, השבוע היו לי 4 פגישות כאלה, די, לא בא לי להיפגש עם כל אחד, לא בא לי לעשות כל דבר, אין לי כוח לשטויות ולבזבז אנרגיה על זה, אני אומרת, ישירות את מה שאני רוצה, קצר ולעניין, די. נו, זה בדיוק זה. כן. ואני חושבת שזה גרם לי לחשוב ששנים אני בטיפולים כדי לטפל בנוגה המרצה. ושנים אני כאילו מנסה לטפל בנוגה המרצה הזאת. נשמה, לא לטפל, חבל על כל הכסף. תגיעי לגיל 40, ההורמון הזה ירד. תחסכי, תעשי מלא בוטוקס. בדיוק, בכסף הזה היום, אם הייתי מגיעה לנקודה הזאת בגיל 40, עם כל הכסף שעשיתי רק על לרצות, להציב גבולות, מי זה מעניין אז? לא עניין אף אחד, לא הצבתי גבול לאף אחד. עכשיו הייתי עם ערמות של כספים, לעשות to fuck it, מה שבאמת בא לי. וואי, זה גאוני. לא ככה? אז אם אנחנו נתחיל לדבר על זה עם נשים יותר צעירות, הם מבינו, אוקיי, זאת התקופה, אתם גם צריכות את זה דרך אגב, כרגע אתם עושים את הילדים, משפחה וזה. תחשבי איזה. כן, אבל כאילו, ותביאו את זה גם לדרך אגב, אני חושבת שיש המון, באסטרוגן, יש המון תכונות שגם עושות אותנו מנהלות נהדרות, וסטנדאפיסטיות נהדרות, כי זה לא שיבוש, זה שהיכולת שלנו בעצם למצוא את המכנה המשותף, היכולות האלה שאנחנו מסתירות, אם את מנסה להסתדר בעולם הגברי, אז את מחבה גם את התכונות הנשיות, אנחנו גם לא מדברות על זה, אז אין לנו את הכוח שלנו של קהילת נשים, זה כוח. נכון. אז אם בעבודה היה לך את המעגל שלך, את המילואים שלך, נכון. והיינו מדברות על זה, אז אני חושבת שהיינו יכולות להשתמש גם ביתרונות של זה, ולהפסיק להיות עסוקות בזה, כי אנחנו צריכות את זה בשביל להחזיק את המשפחה וזה. אני מרגישה גם שיש מסר כפול כזה, שתמיד אומרים לנו, כי אנחנו אומרות תמיד כזה, נהיה שבט נשים ותתתה, וזה באמת הדבר הנכון וזה, ומצד שני עדיין העמדות מפתח הם גברים, ואז אם לוקחים אישה אחת, ואנחנו עדיין כאילו מקבלות כל מיני מסר כפול, כי מצד אחד אנחנו כן נלחמות על יותר, על המשרות שלנו שיקבלו אותו, נגיד אני כסטנדאפיסטית אני רואה את זה גם, אז צריך אישה, אז נביא... שאני רוצה זאת אומרת, יש משבצת אחת לאישה, ואז את כאילו נלחמת באישה אחרת. בדיוק, תמיד זה יהיה אותו דבר בדירקטוריונים, דרך אגב. יש מקום לאישה, וכולן... לא עכשיו גם לא אכפת להם על המקום הזה. כן, עכשיו גם... אתמול מאי גולן מינתה... מנכ"ל גבר למשרד השוויון... המשרד השוויון חברתי. אנחנו לא יכולות לעבור אף פודקאסט בלהזכיר את מאי גולן. אז יכולים להגיד, רגע, אבל גם כאילו מפעילים אותנו אחת נגד השנייה, בעצם. כן.
כן. כאילו שאומרים קט פייט. ברור, כי זה תמיד ישר יהיה איזה עניין של, טוב, תהיו ביחד, אבל במאני טיים אנחנו נצטרך רק אחת. אז... אני חושבת שזה פשוט צריך להיות לא משהו שהוא או, אני יכולה להיות גם וגם. שכאילו נגיד אומרים לי, את פועלת מאגו, אני אומרת, כן, יש לי אגו. מה, כאילו אם לא היה לנו אגו, היינו בגנגס היום, כאילו, מה הבעיה שיש לי אגו? כן, אני פועלת גם מאגו, יש לי אגו. ואני יודעת גם לזהות ניואנסים רגשים, כאילו אני יודעת... זה בגלל שאישה שפועלת מאגו היא ביץ'. ביץ', ברור. או חלילה היסטרית, רגשית, כל מיני דברים כאלה. אבל אם מגיע הגיל שאנחנו מקבלות לגיטימציה להיות את זה. בדיוק, אז אולי כן צריך להיות, לקרוא לזה, כאילו במקום גיל המעבר, לקרוא לזה, מה? גיל משהו שקשור בזה, אני מנסה למצוא את המילה, כאילו לא פאקית, אבל משהו שהוא כאילו... קודם כל יש משהו שאומרים את זה גיל הפאקית? כן? כאילו שמעתי כבר את ה... וואלה, אז לא, אני לא שמעתי את זה איפשהו, אבל... גיל הפאקית זה טוב בעינייך? קודם כל, מה זה מעבר? מעבר זה אפילו לא נתנו לזה שם, זה כאילו שם זמני. נכון. שם זמני, נכון? גיל שהוא שם זמני. תחשבי, גם באנגלית, דרך אגב, פוסט מנופאוז, כאילו, הרי מנופאוז זה יום הולדת, ואת אחרי זה כל החיים פוסט מנופאוז. זה כאילו להגיד, אני הייתי מש"קית חינוך בצבא. זהו. אני יודעת לך, גיליתי עכשיו שהיית מש"קית חינוך. נכון. כולנו פה. כולנו מש"קית חינוך? כולנו. כן. היינו בקורס. הולכות אותנו לחינוך, כי אנחנו גם וגם. אז מה כאילו האסנס שהיית תופסת את הדבר הכי זה מה התכונה הכי טובה שקורית בזה בעצם? שאנחנו עושות מה שאנחנו רוצות? כן. אנחנו עושות מה שאנחנו רוצות, ואנחנו גם סוג של עפות על החיים. ממה שאנחנו ככה אספנו את כל הרשמים, נשים מתחילות לעשות מה שבא להן. זאת אומרת, התשוקה הופכת להיות הדבר שמוביל אותן, ולא מה יגידו, איך יגידו. כן, הרבה פחות מה יגידו. כן, אז תשוקה, כן, זה תשוקה, ולעוף על החיים. אבל זה בתנאי שאתה עונץ. שאת יכולה לקבל את זה, ברור. כאילו, אני חושבת שזה גיל שיש בו כן קריאה לעשות שינוי, של להתאים רגע, כאילו, אני חושבת שדרך אגב, כל הקוצר רוח הזה, זה בסדר, כי אנחנו יודעות יותר מהר, ואנחנו לא צריכות לדבר הרבה פעמים כדי... ואין סבלנות. נכון, ואנחנו יודעות, ואנחנו צודקות, ואנחנו רזות, ואין שום סיבה. אז אני אומרת, חלק מהסימפטומים בעיניים גם, כאילו, זה קצת לעשות סדר. בוא נחשוב על שם, תחשבו שהייתם שומעות את זה כצעירות, ואומרת, אני מחכה כבר להגיע לזה. מה זה? לא גיל תקופת... כאילו, כמו יש רווקות, זה גירוש, זה תקופת לא יודעת, עוללות, לא עוללות. לא דופקות חשבון? כן, אבל לא דופקות חשבון זה כבר כאילו גם מבוגר. זה כבר עוד פעם אומר, לא, אבל זה גם אומר, חשבון להגיד שלאגר. כן, בדיוק. שלאגר. כן, זה גיל השלאגר. גיל הזהב. כן, עוד גיל הזהב דרך אגב, הם בנות 55 לדעתי, לא? איך נקרא לזה? צריך לחשוב על מיתוג, צריך לחשוב. את יודעת מה? אנחנו לא חייבות לפצח את זה עכשיו, אפשר להזמין את המאזינות שלנו, לעזור לנו לפצח את זה, נכון? להביא את כל הדבר הזה, להגיד כאילו, בואנה אחותי, בוא אנחנו ניקח. את לא מאמינה, יש לי גלי חום. הגעתי, כאילו, אבל משהו של כזה, אחותי. כאילו, שאנחנו עושות מסיבות על הדבר הזה, נכון? אמרנו, תיארת לפני זה את הגברים יושבים בלאונד שלהם, נכון. אולי נעשה מסיבה, שנגיע לרגע, ונהפוך את זה למשהו... עד שתגיעי לרגע, תעשי. אני לא מחכה, אני מחכה שנגיע לרגע, כן. רגע, את לא מגדירה את עצמך? סתם. נאלצת להגדיר את עצמי כבר אחרי שהיא סחבה אותי בשיער. אני, כל מי שאומרת לי שככה אני מתחילה להרצות, אנחנו אומרים, מי כאן מעל גיל 40, מי כאן התחילה לגיל מעבר, כל הידיים יורדות, ואוקיי, הדחקה זה חשוב. לגמרי, אז ככה התחיל הפודקאסט שלנו. כי ביולוגית זה מתחיל שם, אין מה לעשות, עכשיו זה לא דבר רע, זה פשוט כאילו, צריך לקחת את זה בחשבון, וזה נמשך חצי מחיינו. תחשבו, בתוחלת החיים הנוכחית, תחילת 40, יכול להיות עד גיל 78, חצי מחיינו, מוגדר כמעבר לאנשהו, ואין לזה, אין לנו מודל שם, אנחנו צריכות לייצר מודל, זה כאילו או מודל לפנסיה, או מודל לסבתא, או מודל... מה, למה יש לחכות שם? דווקא ההורים שלך הם מודל. ההורים שלי אחלה מודל, הם שניהם חיים את החיים במקסימום. העיקרון אומרת שאימא שלי כל כך מממש את עצמה, שאם אני אהיה סבתא, כאילו, מה זה, הנכדים שלי רצו לפגוש לי, זה היה בברנינגמן על מסעית עם חוטיני, אנחנו כאילו, אני צריכה אם אמא שלי עושה... You need to top it. בדיוק. להשוות ולעלות. הדור שלנו עוד יותר השביע. אז איך אמא שלך, כאילו, אולי נלמד ממנה. אז קודם כל, אני כן, היא ממש יודעת מה טוב לה, מה היא אוהבת. יש לה מלא דברים, כאילו, גם פיזית, סאפ וריקודים ותחביבים וטיולים. אז זה העפה על החיים הזה? מה זה העפה על החיים? אני חושבת שזה ברמות.
מדהימות. כאילו, לא יודעת לקרוא לזה בשם, והיא אבל גם זה... אהבת חייה מצאה אותה ממש עכשיו. באמת? וואו. לא ידעתי, איזה כיף. שזה מטורף. מדהים. בגיל, נראה לי, מאיזה גיל? בגיל 65. נגיד, קודם כל הם 3 אחיות, כאילו כוח נשי, ביג טיים, וגם קרובות, ואתם עושות טיולים ביחד, מתפשטות במעיינות. מאוד. אהבת חיים בגיל 65, זה נשמע לי מדהים. אהבת חיים, אני רוצה להגיד לכל מי ששומע את הפודקאסט הזה, אני אומרת לחברות שלי, רווקות בנות 40, אני אומרת להן, מתוקות, אמא שלי מצאה את אהבת חייה שלה, היא פללה כל החיים בגיל 65? כאילו, החלום. על מה אתן מדברות, כאילו? אז אני אתן לך כיוון, ואנחנו נפנה למאזינות, וגם את מתחייבת לחזור עם פיצוח. אני חושבת שתוחלת החיים שלנו השתנתה. קריירה אחת זה כבר לא מספיק. נכון? כאילו, כמה, פעם אמרו, את יודעת, עבודה לחיים, את יודעת, אתה מתחתן, אתה אומר, לנצח נצחים. הנצח נצחים הזה היה עשור. נכון. זה לא היה להיות 60 שנה עם אותו בן אדם. זאת אומרת, יש משהו שאנחנו אומרים, יש לנו עוד חיים שלמים לחיות, אי אפשר להמשיך עם אותן הגדרות, אנחנו רוצות להגדיר מחדש, כל אחת מה שמתאים לה, דרך כלל את רוצה להיות בברנינגהאם, מישהו אחר רוצה לקרוא ספר על אגם, הכל בסדר, אבל יש לנו עוד חיים שלמים לחיות, יש גרסה חדשה שממתינה לנו, ויש איזה קול פנימי שמבקש מאיתנו להגדיר את הגרסה הזאת. וככל שאנחנו נקדים להקשיב לקול הפנימי הזה, אז ככה יהיה לנו יותר זמן להתכונן, לעשות התאמות, להתקן את הסביבה, לא חייבים להתגרש, לא חייבים לזרוק את הבעל. נכון. אפשר לעשות איזה תהליך כזה של... אפשר להסביר לו שיכול להצטרף. איזו תנועה. לא, אבל את יודעת, זה גם בחלק עניין זה תקשור וברנדינג, ואת יודעת, אז ככל שנקדים, אז יש לנו יותר זמן להגדיר את עצמנו, וזה לא כזה אני לא יכולה, אני מתפטרת, עוזבת את הבעל, לא. ויש לנו עוד חיים שלמים לחיות, מהממים, כאילו, עם הרבה פחות דרמה, נכון. והרבה יותר סיפוק והגשמה. אני חושבת שזה הסיפור. תשוקה, סיפוק, הגשמה, להיות מי שאנחנו. את יותר מכירה את עצמך גם, אתה יודעת מה עושה לך טוב, ומה טובה, מה בא לך effortless, פחות מאמץ. וואו, אמרתם פה דברים שזה... יש לך לעבוד עם זה, יש לך עם מה לעבוד. תקשיב, מה זה בא לי? אני כבר פה. אני כבר פה. בואי נסיים. בוא נחגוג את זה שאני לא ישנה בלילה. בוא נחגוג את זה. בוא נחגוג את זה שאני כבר לא יכולה לשתות יין, ושאחרי זה יהיה לי לילה גרוע, נוראי, לבטל את כל הפגישות יום אחרי זה, ולהגיד, אני לא מרגישה טוב. או שתעברי לבודקה. חגיגה לגלי החום בחדר כושר, ולא רק בו. אז כן, קודם כל זה כבר קורה, ואני כבר מרגישה יש לי גם קטע, אני אסיים עם זה, למה קורה משבר גיל 40, זה בעצם 42 עד 50, זה בדיוק למה זה קורה? כי התודעה בעצם הופכת להיות יותר גדולה מכוחות החיים, מה שקורה, בן אדם שנולד, תינוק שנולד הוא 100% כוחות חיים, 0% תודעה. בן אדם שמת הוא 100% תודעה, 0% כוחות חיים, ואנחנו בדיוק בשלב הזה שהתודעה מתגברת על כוחות חיים, את מבינה יותר דברים, את רוצה, אבל כוחות החיים עוזלים, את רוצה למש דברים, אין לך כוח לעשות אותם, אין לך כוח, באמת כל המונולוג הזה. אבל יש כוח, סליחה. לא, בטח שיש כוח, אני אומרת, יש פה איזו קפיצת גדילה, כאילו, התודעה גדלה. יש קפיצת גדילה. ואת צריכה בעצם להתאים רגע. הכוח הוא מכוח התודעה, ולא בכך מהכוח התנועה שיש לנו אותו בצעירות. בדיוק, וגם לקחת בחשבון שאם את לא תשתמשי בכוחות שיש לך עכשיו בשביל ליישם את הדברים האלה, את תגמרי את עצמך. גם לא תהיה תודעה, ולא תהיה אנרגיה בגוף. שזה המאני טיים שלך עכשיו, להבין שתשתמשי בכל מה שאת כבר יודעת, בכוחות שיש לך, כי גם לפעמים את לא ישנה ואין לך כוח, אבל את יכולה בכוח הזה להעיף, כאילו. אז אנחנו מסיימות רגע. מיתוג זמני לישראכרט מאני טיים? והגעתי למאני טיים? האמת שזה... מאני טיים, זה טוב. מאמי, גם יש לנו יותר כסף. גם יש לנו יותר כסף, יותר יופי, יותר מהכל. מאני טיים? את במאני טיים. מאמי, את במאני טיים. מאמי, את מאחרת למאני טיים. טוב, סלית, מאמי, שיווק זה היא. רק היינו צריכים להוציא את זה ממנה. לקרוא לזה, את בתקופת המאני טיים שלך? זה גם מייצר תחושת בהילות שאני חייבת מהר לנצל את כל הטוב שמגיע לפתחי, ואנחנו על זה. אפשר לקרוא לזה מאמי טיים. לא מאמי. זה היה מאמי טיים, זה נהיה מאני טיים. לא, התכוונתי כאילו למצוא את המילה שהיא... מאמי כמו בייב כזה?
כאילו, מה ממותק? לא, זה יוצא נורא מתוקי מגעיל כזה. לא, נשאיר את זה בכל זאת פתוח. אני רוצה לסיים שסיפרת לי את המערכון הזה עם אמי, ואני רוצה לסיים עם הוויז'ן הזה של הסירה, תספרי לנו את זה. אני אספר את המערכון הזה שהיא מספרת שהיא מגיעה, אמי שומר, שחקנית קומיקאית, סטנדאפיסטית מדהימה, אז היה לה סדרת מערכונים מעולה, אינסייד אמי שומר מאוד מאוד פמיניסטית, גם בועטת וחזקה, שמה שקורה במערכון זה שהיא הולכת ביער, ופתאום היא רואה כזה ליד האגם, מחכה לה סירה, והיא כזה הולכת והולכת, ואז רואה שבסירה מחכות לה ג'וליה דרייפוס, ועוד כמה קומיקאיות ושחקנות מבוגרות. עוד השלוש שיש. בדיוק, ואז הן אומרות לה, come in, ואז היא, איזה יופי, אני כל כך אוהבת אתכם, אתן כאלה מדהימות, ואז הן מתחילות לשוט, והסירה מתחילה לשוט, ואז היא אומרת להם, אוקיי, מה? למה? ואז הם עשו, אנחנו באנו לספר לך, כאילו, עשו לך את השיחה הזאת, שכאילו, זהו, את כבר תפקידים כמו שאת רוצה כבר לא תקבלי, ומשרות כמו שאת רוצה כבר לא תקבלי, כי די, הם סיימנו, כי הם אומרים, ככה אומרים לנו עכשיו שסיימנו, אנחנו עכשיו לעבר השקיעה השתות, זה מה שנשאר. והיא כבר לא יכולה לרדת מהסירה. והיא כבר לא יכולה לרדת מהסירה, והיא אומרת, אבל לא הגיוני, אתן מדהימות, אתן מוכשרות, אין מצב שלשם זה הולך. כן, חמודות, הן צוחקות כזה, היא חושבת שהיא תקבל את זה. וחותרות. אז עשינו את זה. זאת אומרת, תקבלי אולי תפקיד של איזה אימא מבוגרת. לא, אז אנחנו את באמצע האגם. את לא יכולה לחזור, את רק יכולה לעזור לנו. בסוף מחכה לנו ריזורט, חבל על הזמן, עם דרינקים וקזינו. ואת רק צריכה את המאני, and it's the time. נעמוש, את מהממת, כל מה שאמרתי לך בהתחלה לא מספיק כדי לתאר איזה אישה מהממת. ואיזה כיף שבאת, ואיזה כיף שאת איתנו. אני רוצה להגיד גם לכן שאתן באמת עושות, אני ברמה שאני סיימתי איזושהי הופעה, ואז נכנסתי לשירותים, נכנסתי לזה, ואני תמיד שומעת את הקהל מדבר, לפעמים קורה שאני באותם שירותים, ואני שומעת את הקהל, וזה הופעה וזה וזה, ואז אומרות כזה, ומה שהיא אמרה על זה שאני מדברת גם כן, על כל מיני תסמינים שקורים כבר, וזה לא מעבר, אבל בכלל, נשים, גם אני, השתנתי על עצמי, ואז היא אמרה, נראה לי גיל המעבר, לא גיל המעבר, ואז יצאתי מהשירותים, ואמרתי להם, תרשמו, ואז כזה, מה, פודקאסט שאתם חייבות להזין בו עוד עליו, כאילו להזין על עוד עכשיו, כאילו, של גיל המעבר. או, מאני טיים. אין לגמרי, המאני טיים של גיל המעבר. תראו כמה האזנות אתם עוד יותר, כאילו. נכון, פתאום יבואו גברים. כן. אז תודה רבה, נוגה, איזה כיף היה לארח אותך, תודה הילה אהובתי, ולכל המאזינות שלנו, אנחנו ממש מזמינות אתכן לדבר איתנו בקהילת הפייסבוק שלנו, ולהצטרף לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו, כדי לקבל גם תקציר של הדברים שאנחנו עושות, ובכלל תעלו על הסירה איתנו. כן, אנחנו מפליגות על אופק נהדר. מושלם. בסוף יש ריזורט. יאללה. תודה רבה. תודה.